טוב, שלום וברכה וערב טוב לכולם. קהל האלפים והרבבות, יישר כוח רבי אליהו, שעוזר לזכות את הרבים בחן ובטוב טעם ודעת. לא דבר מובן מאליו. כבודו צריך להבין, אתה שופר של זיכוי הרבים, של דבריו של הקדוש ברוך הוא בעולם. זכינו היום, הערב, להיות בשיעורו של כבוד הרב הגדול, הגדול באמת, רבנו הרב רפאל זר שליטא, שקדוש ברוך הוא ייתן לו בריאות, אריכות ימים ושנים, ויזכה להאריך עוד ימים, שנים ארוכות על ממלכתו, ושלא תצא תקלה תחת ידו, ושיזכה לקבל פני משיח צדקנו. כשהרב ייכנס, נרחיב עוד כמה דברים חשובים שיבינו מי זה הרב רפאל זר. הרבה לא מכירים אותו לעומק. אני זכיתי להכיר את הרב לפני בערך כ-23 שנה. משהו כזה 23 שנים, פה במקום הזה. יהודי גדול, גדול ביותר. וזכינו, ואיך שאמרו לי על האפשרות והבקשה לבוא להיות פה הרב המקדים, קפצתי וזכיתי עליו שזה בין הזמנים, וזה משפחה וילדים, ובאתי עכשיו ממקום אחר והשארתי את המשפחה במקום אחר, ואני חוזר מפה לכיוון הצפון, בשביל לבוא ולזכות להיות במקום הקדוש הזה, הנפלא הזה, שזכה הרב הגדול, הרב רפאל זר, לזכות פה את הרבים עשרות שנים ביהוד, עשרות שנים, בענווה, בצנאה, במסירות נפש של ממש, ממש במסירות נפש של ממש. השולחן הזה, השיעור הזה התחיל פעם, אני זוכר משולחן, היו 8-10 אנשים. והיו תקופות שאני זוכר, היו יושבים בחוץ. כמויות שלא נתפסות. צריך להבין, הרב שיהיה בריא עשה פה מהפכה גדולה ביותר. וזכינו להיות בין הדברים של שומעי לקחו, ולהפיץ את תורתו, תורת השם צרופה, ואמיתית וישרה הלאה לעם ישראל. אני רוצה ברשותכם הערב לגעת בנקודות חשובות ביותר, איך שמכוונת אותנו התורה שלנו, תורתו של הקדוש ברוך הוא, בדברים נפלאים, דברים נכוחים, דברים מדהימים, שמכוונים לכל אדם ואדם באשר הוא שם. אדם פשוט, אדם כזה, אדם אחר, עשוי, רווק, לא משנה. מאיזה סקטור אתה נמצא, זה לא משנה באיזה פלטפורמה אתה בחיים. הדברים הללו, דברי אלוקים חיים, נמצאים בכל רגע ורגע שלנו. וחשוב שנבין את הדברים ונתבונן עד כמה הדברים חשובים דווקא היום, בדור הנפלא הזה והמיוחד הזה, אבל הדור מלא עם הרבה הרבה ניסיונות, הרבה עליות, מורדות, ונתבונן ביחד בדברי תורתנו הקדושה, וננסה יחדיו לעמוד על מספר נקודות שיתנו לנו אור ופרקטיקה, מעל הכל פרקטיקה, לחיי היום יום שלנו. הרי אנחנו צריכים להבין, התורה שלנו היא תורה אלוקית. היא תורה אלוקית. הקדוש ברוך הוא, דרך כל מילה ומילה, דרך כל פסוק ופסוק, מדבר איתנו דברי אלוקים חיים. זה לא איזה דברי חוכמה באלמה. זה תורה אלוקית. זה לא דבר שאנחנו יכולים להבין אותו לעומקו, לסודם של דברים. מלך מלכי המלכים שכתב והצפין בתורה אלפי מיליוני ביליוני מיליארדי דברים נפלאים לכל יהודי ויהודי באשר הוא שם. ואני רוצה, כמו שפתחתי בתחילת הדברים, לבוא וללמוד ביחד חלק מהדברים שנוגעים לכל אחד ואחד מאיתנו. לנשואים כרווקים, לפועלים פשוטים, למנהלים, לכל אדם ואדם, וזה יסוד חשוב ביותר, אדיר ביותר, ואם נבין ונתבונן, אני יכול להגיד לכם בכנות, נמנע מעצמנו עשרות שנים של לפעמים מחלוקות, אי הבנות, וקצרים כאלו ואחרים, אני לא מדבר על קצרים בחשמל, אלא בתקשורת שלנו בין אישית, אדם עם אשתו, הורים עם הילדים, ילדים עם ההורים,
וכל אדם ואדם באשר הוא שם בחברה האנושית אשר בה הוא נמצא. אומרת התורה, חברים יקרים, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. את הברכה אשר תשמעו למצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והכללה, אם לא תשמעו למצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. אנחנו מבינים שאם אדם בא ועושה מצוות השם יתברך, זאת הברכה. הוא זוכה לברכות האמורות בתורה, בעולם הזה, בעולם הבא. ואם אדם לא עלינו, לא שומע על מצוות השם יתברך, אז הוא זוכה, בציונות אני אומר, לדברים לא טובים, בעולם הזה, בעולם הבא, וכן על זה הדרך. אבל חברים יקרים, בואו נתבונן. דבר עמוק. אומרים אותו חכמי המוסר, תראו איך לומדים את התורה, באיזה יופי, באיזה עומק, באיזה צורה מדהימה. את הברכה אשר תשמעו והכללה אם לא תשמעו. אומרים חז"ל הקדושים, אתה יודע מה זה הברכה? אם תשמע. אתה יודע מה זה כללה? אם לא תשמע. דיינו כלפי מה דברים אמורים. אם אנחנו נמצאים במצב בחיים שאנחנו לא יכולים לשמוע דבר אחר מאשר המקובעות הדעת שלנו, המחשבה שלנו, זה כללה. אדם שלא יכול להכיל דעות אחרות, זה כללה. אדם שיכול לשמוע משהו אחר, הוא נעול על איזה משהו, בא אשתו, פותחת לו איזה חלון, אומרת לו, תשמע, איציק, אולי נחשב אחרת. לא, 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 מה נדבר, חבל לך על הזמן. זה אדם מקולל, הוא לא יכול לשמוע. הוא תקוע בתוך האגו שלו, בתוך הגאווה הפנימית שלו, הוא לא מסוגל לשמוע משהו אחר. אדם שיכול לשמוע דעה אחרת, אדם שיכול להבין חישוב מסלול מחדש בכל מיני תחומים בחיים, זאת הברכה. את הברכה, אם תשמעו. ואת הכללה, אם לא תשמעו. זאת אומרת, אדם שנמצא בעבודה 15-20 שנה, ולפני שבועים קיבלו עובד חדש, ועובד החדש בא ואומר לו, איציק, את המכונה לא תופסים ככה. תפוס אתה ככה, תראה, ילך לך יותר טוב. הרבה מאוד אנשים מאיתנו היו אומרים, תגיד, אתה נורמלי. כשאתה היית בצו ראשון, אני כבר הייתי פה אחרי משמרת. מה אתה מדבר איתי? הוא לא יכול לשמוע משהו אחר, זה אדם מקולל. אדם מקולל זה דווקא דלב דווקא אדם חולה, הוא כל כך תמון וספון עמוק בתוך האגו שלו, שהוא לא יכול לשמוע משהו אחר. אדם מבורך, ברכה, אם תשמע מה לו, בוא, דני, בוא. אדרבה, בכיף, בוא תלמד אותי, אדרבה, אתה יכול לחסוך לי זמן? אתה יכול לעזור לי בתפוקה של המפעל? אדרבה, בוא תלמד אותי. הגעת לפני שבוע, שבועיים, לא מעניין אותי, מה אכפת לי? יש פה תפוקה, יש פה תועלת, קבל האמת ממי שאמרה, זאת הברכה. אדם שיכול לשמוע משהו אחר, ולא נועל את אשתו בצורה כזאת, עזבי, עזבי, ציפי, את לא מבינה בזה, אל תכנסי לי לעניינים, עזבי, הנה, דני קורא לך במדבר, לך תביא לו מה לאכול. הוא לא יכול לשמוע משהו אחר. זאת כללה. זאת כללה שהוא תמון תוך הגאווה שלו, האגו, הדעתנות. כמה פעמים אנחנו מגיעים לפלגנות, למחלוקות, לקשיים חברתיים, זוגיים, בעבודה, בכל מקום כזה או אחר. בגלל שלא יכולים להבין, להכיל דעה אחרת. באה התורה ואומרת לנו, אתה רוצה להיות מבורך? תשמע עוד אנשים. אז מה אם הוא לא צודק, נראה לך שהוא לא מבין, שהוא לא יודע? תשמע, אתה יכול לשמוע מישהו אחר, זאת ברכה. אספר לכם סיפור אמיתי. סיפר לי את זה נכדו של הרב קניאבסקי. לפני שנים, 18-20 שנה. הוא אומר, דבר מדהים. הוא אומר, נסענו, לפני הרבה שנים הוא סיפר. זאת אומרת, הסיפור עצמו לפני כך וכך שנים, והסיפור, הוא סיפר לי את זה, והוא קרא לפני, שנים לפני כן. הוא אומר, נסענו פעם במונית, אני וסבא, הרב קניאבסקי, שיבדל לחיים טובים וארוכים, לירושלים. ואמרתי, כך הוא אומר, לנהג, אתה יודע מי פה? סבא שלי זה הרב קניאבסקי, זה לא... הוא בקושי הכיר. אפילו בוויקיפדיה לא כתוב כלום. לא היה כלום. כי אין כלום, מה? הוא אומר לו, מי זה הרב קניאבסקי? הוא אומר לו, הרב קניאבסקי זה גדול עולם, כל העולם. באים שואלות או שאלות, ברכות, ישועות. הוא פה, יש לך נסיעה לירושלים, תנצל! תשאל משהו! הוא אומר לו, הרב צדיק, כן? הברכות של הרב מתקיימות, הנכד אומר לו, בטח. אתה יכול לעשות מי שברך, יש למי שיכולה בבית? בשמחה רבה. מה השם? הוא אומר לו, מכילה מכבודכם, מכבוד המקום, שם של כלבה רקסי.
כלבה שלו חולה. אז רוצה שהרב יברך לרפואה שלמה. הרב ספון, בתוך תורתו עשרות שנים, מה שהוא מכיר מבוקר ועד ערב זה דפי גמרא והלכה ומשנה ומוסר. בא נהג תמים, אמר לו, תעשה מי שברך לכלבה, שתזכה לארכות ימים, אולי עשו לה פתיחת ההיכל. הרב קניבסקי לא זלזל בו. אמר לו, נברך שיהיה לה רפואה שלמה. ואז הוא אומר לנכד שלו, או לבן, סליחה, זה היה לבן, לא לנכד. אומר לבן, אם כבר הוא הזכיר כלב, בוא נעבור על כל השס ובכל מסכת, תבחן אותי כמה פעמים כתוב את המילה כלב. סתם, מוצאים לי זה עוד איזה טריגר לנסיעה, אתגר. אבל הוא לא זלזל. תבינו, שאומרים לרב קניבסקי לברך כלב, זה כמו שיגידו לך עכשיו על הסמארטפון S30 שיש לך, שהוא הכי מיושן. איך אני... מה, אתה מדבר? קניתי אותו שלשום, 7,000 שקל. לא שומע צף המשפט, נהיה דברים לו, תראה, תראה, תראה איזה מכשיר, תראה מה יש לי. לא יכולים לשמוע משהו אחר, כי אנחנו כל כך בטוחים בעצמנו. זה החסיות, להבדיל, שאומרים לרב קניבסקי, לעשות מי שברך לכלבה, הוא לא איבד השתנות. הוא לא אמר לו, נו, באמת, מה, זה דברים בטלים, מה, אתה השתגעת? תמצא לו שידוך וזהו, כלום. הוא הבין שהיהודי מדבר מקירות ליבו, זה המושגים שלו כרגע. חשובה לו הכלבה שלו. זה אדם שמבין את השני. זאת הברכה, אם תשמעו, אתה יכול לשמוע מישהו אחר. בא אליך חבר. בא אליך אשתך. היא מספרת לך סיפור שהיית בעבודה. עכשיו, בינינו כולנו יודעים, היא טעתה לא בסדר. אלא זה פלונטר בעבודה, והיא יצאה לא בסדר. עכשיו, אתם מכירים את הבעלים אלו, שר הצדק, השלום והאמת, אומר לה, מירי, תגידי, את נורמלי, איך אני את לו ככה? זה טעות מה שעשית. מה הוא עושה עכשיו? מצדיק את כל המקום העבודה שלה. הוא אומר לה, אבל הרב, אני אמיתי, אתה, אתה. מה, אני אגיד לה, אתה בעלה. אני ואתם יכולים לבוא להגיד לה, ציפי, תהית, ככה לא עונים. בעלה? לא. בעלה צריך לתת לה גיבוי לרבות את הטעויות. אחרי זה היא תבין לבד, אבל בזה אתה שונה מ10 מיליארד גברים אחרים שהם לא מחויבים לה. בעל צריך תמיד לתמוך. תשמע אותה, תשמע את הבן השורות, תן לה את התמיכה, תן לה את הגיבוי. אל תנסה עכשיו להיות שר השלום, האמת והצדק. עזוב, חבר'ה אלו יושבים במקומות אחרים, כביכול. לתת, הדבר, אדם שמסוגל לשמוע את השני, עכשיו בחופש. מצאים בחופש. כולם... עולם התורה, עולם הכללי, כולם נמצאים זמן מיוחד. אתה יודע, כל השנה שלנו תירוצים, מגיעים עייפים מהעבודה, אין לי כוח, אל תשאל, פקקים, עניינים. אין לך זמן לילדים, אין לך זמן לאישה. לא שאין זמן, במילים אחרות קוראים לזה, אין לי עצבים אליה, אין לי עצבים אליו. עכשיו חופש. קצת, אתה יוצא עם הילדים, תשמע אותם, תאזין להם, תחבק אותם, תנשק אותם. תדבר איתם, כל השנה יש לך תירוצים. אל תהיה עם הסמארטפון כל היום, הילדים שלך רוצים לשמוע אותך, רוצים להכיר אבא. לא להכיר איזה אנדרואיד בצורת אבא, הם רוצים לראות מישהו חי, לא דומם. הם בעצמם עם הסמארטפון. בסדר, צריך לעשות את החיבור המשפחתי הזה. זה מתחיל דוגמה אישית מהאבא והאימא. אם יראו עכשיו שאבא מדבר עם הילדים והוא בלי הסמארטפון והוא ככה קשוב לילדים, לאט לאט זה חלחל לילדים, אם מדבר איתם הוא אומר כן, כן, אני שומע. כן, בטח, כדבר, דבר, אני... אז זה משליך, זה נראה כמו שזה נראה. לשמוע את הצד השני, לשמוע את הילדים, לשמוע את האישה, לשמוע חבר לעבודה הזאת, ברכה. אולי בעולם המערבי קוראים לזה חולשה, קוראים לזה לא חכם. אם אתה בטוח בעצמך, הלך עם זה עד הסוף, תשמע, אולי יש צד אחר. אולי יש איזה קצת פרשנות אחרת. הפרשנות היא משבשת לנו את החיים. אדם נגיע לעבודה, בטוח שהחבר הזה מצד שמאל שלו, שיושב לו שם בשולחן לידו, עצבני עליו או כועס עליו. עכשיו, לך תסביר לו שהוא, רק עד שהוא יצא לעבודה, כבר הספיק שעה וחצי לריב בבוקר עם אשתו. אז הוא בא עקום. ואז נראה לך שהוא כועס, אז אתה חושב עליו גם דברים לא טובים. וזה מחלחל ומתחיל פינג פונג. עכשיו, הוא בכלל לא, הוא לא כועס עליך. סתם. היה לו איזה קטע עם המנהל, היה לו קטע עם אשתו, היה לו קטע בכביש בדרך, אני יודע מה. בא קצת עקום. פרשנות לא נכונה. תשב איתו. איציק, מה קרה היום פניך לא כתמול שלשום? הכל בסדר? אני יכול לעזור במשהו? קשור אליי? גם לא קשור אליי, אני יכול להועיל? לשמוע, לפעמים אנחנו לא שומעים, ואנחנו אוטומטית מפרשים שהוא כועס עלינו בטח בגלל מה שהיה שלשום,
אבל הוא בכלל לא צודק, כי אני יודע שהוא עשה קטע יותר לא יפה, ואז מתחילים בקיצור, פינג פונג שלא נגמר, סחבת, כדור שלג. את הברכה, אם תשמעו. זה הדבר החשוב ביותר בחייו של היהודי. תראו אצל כל חכמי ישראל, אצל כל גדולי ישראל, איך היו מדברים עם עם ישראל, עם הציבור, בקשב, באכפתיות. קראתי לא מזמן סיפור על חפץ חיים, זכר צדיק קדוש לברכה, שאל אותו בנו, הוא היה לומד בבית, ברדין. היה לו המון ספרים. היום יושבים עם מחשב על השולחן, יש לך שם מוצר החוכמה, יש לך את הכל. פעם לא היה. היו יושבים עם, אני יודע, 10-20 ספרים על השולחן, פותחים מפה לשם, קודם תשובות הלכתיות, מסתכלים מעיין בהרבה שוטים. עבודה. עבודה לא קלה. חפץ חיים היה נוהג ש... שמגיע אליו יהודי לשאול שאלה, הוא היה מיד סוגר את כל הספרים, ואמר לו, כן. מה כבודו שואל, מה אני יכול לעזור? אז הבן שלו אמר לו, אבא, מה העניין? עכשיו פה 10-20 ספרים. תפתח את הכל, תסגור את הכל. תסגור את הכל, תפתח את הכל. יהודי שואל, הספרים של הרב יישארו פתוחים, הרב יענה לו ויחזור ללימודו. למה כל הכיבוי אורות הזה כל פעם מחדש? אמר לו אביו החפץ חיים, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה גאון בבין אדם לחברו, גאון. הוא אמר לו, יהודי עכשיו מגיע אליי, הוא רוצה שאני אשב איתו, הוא רוצה לשאול שאלה. השאלה הזאת זה מסעת נפשו. השאלה הזאת כרגע זה כל כולו. אני צריך להיות אותו בקשב. אם עכשיו הספרים פתוחים, זה מראה כאילו, תסיים, אני חייב לחזור ללימוד. זה נותן לו פחות תשומת לב, נותן לו פחות אכפתיות. פחות אהבה. אני אסגור את כל הספרים, שהוא יחשוב שאני אך ורק איתו, ולאחר מכן אני אחזור ללימודים. ייקח לי עוד כמה שניות, לפתוח, לסגור, לסגור, לפתוח, לא קרה שום דבר. הכל בסדר. זה היה מרן החפץ חיים. תודה רבה לך, תזכה לשפע גדול בעזרת השם. זה היה חפץ חיים. נתת לי יהודי לשמוע אותו. כמה פעמים אנחנו מדברים ובינינו, אנחנו מכוונים בכלל למסר שהוא בין השורות. לא לסאבטקסט, דברים שהם במסר הסמוי, שעובר בין השורות. לשמוע, לפעמים בא יהודים ספר אל, אל תשאל, קשה לי, כואב לי הראש, מה אנחנו אומרים לו? נבדוק, יש לי אקמול, אופטלגין, כי אם יש שם תארון עזרה ראשונה, הלכתי כמה שם אקמול, אחי, אני איתך, הכל בסדר. זה לא מעניין אותו. הוא רוצה שתשמע אותו. יצק, למה כואב לך הראש? מה קרה? לא ישנת בלילה? יש לך לחץ בעבודה? יש לך לחץ כלכלי? אני יכול לעזור במשהו? הכל בסדר חוץ מזה? אבל אנחנו, ואני אומר, אנחנו מפרט הגברים, מחפשים תמיד להגיע לתוצאה, לפתרון. לא מחפשים את הפרזנט פרוגרסיב, מחפשים את הבום. יש פה איזה הווה מתמשך שהוא רוצה שתשאל אותו איך היה, מה היה. והוא מנסה שתשמע אותו בין השורות, שקשה לו, שיש לו לחץ. מפה, משם, לא תמיד אתה יכול להועיל. לא תמיד אנחנו יכולים לעזור. אבל להקשיב, לשמח את השני, תמיד יכולים, וזה הברכה. הברכה הזאת היא אדם, מדברת על אדם שיכול לשמוע. כל כך חשוב. כמה לפעמים הילדים מדברים איתנו. ילדים שלנו, שכל כך התפללנו עליהם שנים, כל כך רצינו שנזכה לילדים, כל כך רצינו להתחתן. והילד בא ומספר לך, מראה לך איזה ציור הכי עקום שבעולם. אנחנו לא סופרים אותו. כן, איזה יופי וזהו. שב איתו, עכשיו חופש. איציק, מה קורה? מה העניינים? אתה אומר לי, מה נו? באמת, מה אני אדבר איתו בן 45, עכשיו אני אדבר עם ילד בן 4, נו, מה אתה נו? אנו, זה הבן שלך. זה הבן שלך. לא אמרתי לך תפוס כל אחד ברחוב. קודם כל תפוס אותו, חבק אותו. דני, מה העניינים? לא צריך שאלות פילוסופיות. תגיד, מה עם הכדורגל? איך הולך? בוא נרד לרצפה, לגינה, שחק, תן לו תקשורת, תן לו לדבר איתו. מה, אתה לא יכול לשמוע אותו, אין לך עצבים, זה כללה. כי אתה חושב רק על עצמך, אתה חושב כל היום, מה אני אצליח, מה אני אשיג, מתי אני אוכל, מתי אני אנוח, מתי אני אשכב, מתי לי לא יהיה כאב ראש, מתי אני. שתחרר, אתה לא לבד בעולם. יש לך אישה, יש לך ילדים, יש לך הורים, יש לך אחים ואחיות, יש לך משפחה, תק-תק, תהיה קשוב אליהם יותר, זה אחרת לגמרי. אדם שיכול לשמוע, אני אומר לכם, זה אדם ענק. לפעמים זה נראה לנו, כמה? כבזבוז זמן. זה טעות אדירה.
כמה הקדוש ברוך הוא שומע תפילתנו. זה בזבוז זמן, אה? הוא אף פעם לא אמר לנו, מה אתה מבקש ממני דברים כאלו? שומע תפילת כל פה. כל פה. אתה מבקש עכשיו נעליים חדשות. אתה מבקש שלא יודע מה, שיהיה כרטיס בזו לאומן. לא יודע מה, כל אחד הבקשות המיוחדות שלו. אין אצל הקדוש ברוך הוא דירוג. שומע תפילת כל פה. הדבר הזה כל כך חשוב. חשוב ביותר כמה צריך להתמקד בדבר הזה. זה לא דבר פשוט. אחד הדברים הנפלאים לאחר מכן שהתורה שלנו אומרת בפרשת השבוע, שנקרא בעזרת השם, פרשת ראה, רואים שם את כל העניין של קורבנות, ועולים לירושלים ומביאים את הקורבנות, ואדם בא והולך ומביא קורבן וקונה את זה בתשלומים, לא יודע מה, כל אחד לפי מה שכוחו ויכולתו. אבל יש דבר שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו ספציפית לדבר הזה. וזה תוקף המצווה וזה עומק המצווה. הדבר החשוב ביותר, ושמחת לפני השם אלוקיך. שאדם שמח בדבר הזה. שאדם עושה את המצווה, או ברוך הבא לכבוד הרב. לא יודע, בשביל הרב זה ביטול תורה לשמוע אותי. אני כבר אסיים. התוקף הזה של האדם שהוא לא רק עושה את המצווה, הוא שמח במצווה, שהוא מתכוון למצווה, זה העוצמה הנפלאה ביותר, ושמחת לפני השם אלוקיך. ודיברנו על ראה, הברכה. הסברנו שהברכה זה אם תשמעו, אם אדם יכול לשמוע מישהו אחר, זה ברכה. אדם שלא מסוגל לשמוע, אם לא תשמעו, זאת הכללה. הכללה זה אם לא תשמעו, אדם לא מסוגל להבין מישהו אחר. אני אספר לכם סיפור, אנקדוטה מעניינת, אני כל שנה נזכר ברב הרבה, אבל בפרט בבין המצרים. בפרט. סיפרתי להם קצת דברים על הרב לפני זה. הרב יראה בהקלטה. אבל אני כל שנה בבין המצרים, אני רם בישיבה של הרב זמיר כהן בבית הרלית. ברוך השם הרבה שנים, 13-14 שנה. וכל שנה אני מספר את הסיפור הזה על הרב מחדש בבין המצרים. נוהגים לומר תיקון חצות, צהריים, צהרי היום. ואני כל שנה מתרגש מחדש, גם שאני מספר, וגם שאני בעצמי משתדל לומר תיקון חצות. את הרב זכינו להכיר לפני 23-24 שנה בערך. מאז ראיתי ברוך השם הרבה. גדולים, פה ושם. מעולם לא ראיתי, אני אומר לכם את זה בכנות רבותיי, אני מספר את זה בישיבה שנים וגם בבית שלי, לא ראיתי יהודי שבוכה אמיתי, בלי בצל, אמיתי, בתיקון חצות בצהרי היום בבין המצרים, כמו מורנו ורבנו הרב הגאון, הרב רפאל זר שליטה. אני זוכר הרב היה יושב, ואני אספר לרב, אני זוכר שזה עשה את נקודת המפנה. פתאום אתה רואה יהודי שבאמת אכפת לו המצוות, באמת אכפת לו שאין בית לקדוש ברוך הוא. כמה אתם מכירים כאלו? בינינו. שעושים בצהרי היום, זה עוד עניין? בסדר? אבל שבוכים באמת? אני זוכר את הרב, אני זוכר את המראה הזה, את הדז'ה-וו, ממש אחד על אחד. ואני כל שנה מספר את זה בישיבה שלנו בביתר. שיש יהודי שאני ראיתי במו עיניי, לא לפני 2000 שנה. מוריד דמעות על חורבן בית המקדש. ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה את מורנו ורבנו לראות בבניין בית המקדש. כי המסירות נפש הזאת, שהרב עשה פה בייעוד שנים, בקירוב 30 שנה, לא היה כלום. כלום לא היה. מי דיבר על שיעורי תורה? מי דיבר... הרב זוכר את המנוח אברהם פנחס, אבא של רון. היה מהראשונים הראשונים. היה מסירות נפש. הרב היה מגיע כל יום. אני, תהליך ההתחזקות שלי, למדתי בישיבה תיכונית בנחלים, ובזכות הרב הגעתי פה ללמוד תקופה, ואחרי זה זכיתי להיכנס לישיבה קדושה. ומאז נפתחו שערי שמיים וכל זה בזכות הרב. הייתי פה, אמא שלי, עשתה הרב זוכה, תפסרתי בו אוזניים, שנעבור לפה, היו פה קבוצה, ישבנו פה בצד הזה, והרב מסר נפש. חשבתי שאני גם מבין גמרא, אז למדתי בישיבה תיכונית. הרב נתן לי להבין כמה אני לא מבין. ופעם ראשונה חוויתי, טעם בלימוד, וואי, איזה יופי זה גמרא. זוכר הרב הביא אז ראשונים, אחרונים, לא הבנתי מה זה. מה זה ראשונים? הם באו בהתחלה, אלו באו בסוף. מה זה ראשונים אחרונים? אני זוכר בדיוק, למדנו פני יהושע, למדנו דברים. נסתם בלימוד, במסירות נפש. לא היה את כל המדיה, לא היה כלום.
הכל היה למסור נפש של ממש יום יום. הרב מגיע כל יום, היה עוד ממש ארוחות צהריים היו מבשלים פה. ותראו בסייעת הדשמע למה עולם התורה זכה. למה עולם התורה זכה? יש הרבה, סליחה שאני אומר, בעדינות אני אומר את זה, אם תרצה תחתוך בהקלטה, יש הרבה שמזכים את הרבים. אבל אין הרבה, סליחה שאני אומר, בעדינות אני אומר את זה, תלמידי חכמים שמזכים את הרבים. להיות מזכה הרבים, תלמיד חכם, זו עוד מעלה גדולה. הרב זכה שנים, בזמנים שהיה קשה, קשה יושב בכולל של הרב טורצ'ין, זכר צדיק לברכה. לא היה תנאים, לא היה כלום. לא היה כלום, לא היה שום דבר, והרב מסר נפש, ולמד שנים על גבי שנים. היה מבחנים, היה הכל, זה לא שמנת כמו היום קצפת. מסירות נפש, לא שאני בא להוריד כולם עמלים, כן? אבל המסירות נפש הזאת היא, הזורים בדימה, בעזרת השם, במהרה, ברינה, יקצרו וקוצרים. תראו, אני כל פעם רואה את הישיבה. כמו שאמרתי, אני מלמד גם בישיבה לבעלי תשובה, אבל אני מדבר איתם שנכנסים לישיבה, איך הגעת, מה הגעת, איך עזרת בתשובה. המון פעמים אני שומע שיחות של הרב רפאל זר, ספרים של הרב זר, ואהבת לרעך, כמדומני קוראים, ועלונים וכל ה... אתה רואה כמה זה משפיע, כמה זה עושה, וזה לא התחיל עכשיו, לפני שנתיים, שלוש. זה שנים של עמל בענווה, בצנאה, אבל לשם שמיים. כמה זה חסר היום, סליחה שאני אומר, באמת סליחה, אבל מה אני אעשה? המסירות נפש הזאת היא בטהרה, לשמור על פח השמן הטהור, להעביר את התורה מדור לדור הלאה, בצורה נכונה, בצורה ישרה, ובמעל הכל, מעל הכל, מאהבת ישראל. אני אסיים, סיפר לי פעם אחד מגדולי מזכי הרבים, שפני עשרות שנים הוא נכנס למרן הרב עובדיה זצ"ל. ואמר לו, רב, אני רוצה לזכות הרבים, מה צריך לעשות? הרב ינחה אותי, מה ללמוד, מה להשיב, דם מה שתשיב, עניינים, זה. אמר לו, דבר אחד צריך, אהבת ישראל. אם אתה לא בא עם אהבת ישראל, אתה בא עם כל הידע, זה לא... וזכינו, וזכתה יהוד, זה זכה העולם כולו, שהרב שליטה בא באהבת ישראל גדולה ואמיתית, היה תופס כל יהודי, אנשים רק מהחיבוק של הרב אחרי השיעור, חזרו בתשובה, זה הסמינר. 20 שניות של חיבוק ככה, זה היה סמינר, מה שהערכים לא עושים ב-27 שעות, הרב לפעמים היה עושה בחיבוק אחד. אנשים הרגישו את זה, חשו את זה. היו חבר'ה שהיית רואה אותם, איך אומרים, זרוקים. והרב הכניס אותם לעולמה של תורה, עשה מהם מרביצי תורה, עשה מהם אברכים, אתם יודעים מה זה? זה לא רק להחזיר בתשובה, זה חשוב, אבל לעשות מהם בני תורה, משפחות של תורה, של יראת שמיים, ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ייתן לרב כהנה וכהנה להמשיך ולפרוץ, ימה, צפונה ונגבה, כל המישורים, כל המקומות, וזכינו, ואני מודה לרב, הכרת הטוב גדולה, שהרב כיוון והרב ידריך, ותמיד היה כמלאך המכה על קודקודו ואומר לו גדל בדרך הנכונה, בדרך הטובה, יזכה הרב להעמיד תלמידים הרבה עוד ועוד, ושלא תצא שום תקלה תחת ידו, יישר כוח לכל הצופים, לכל העוזרים, לבנו היקר של הרב, הרב שמואל זר, ורבי אליהו היקר, שהם השופר שמעביר עם הלאה דברי אלוקים חיים, יישר כוח לכבוד הרב, תודה רבה. זק וברוך. זק וברוך. שם ישמור אתכם, ברכה והצלחה.